שכונת הרבה. אנחנו כל הצוות פה מאוד מתרגשים לראות את הקהל הגדול שבא לשמוע על התוכנית. כפי שאתם רואים פה בשקופית הראשונה, יש צוות תכנון מאוד רחב שמלווה את התוכנית הזאת. סביבה, תחבורה, שמאות, חשמל, נגר, מדידות, כמעט כל תחום שקשור בתכנון עירוני מעורב כמובן בתוכנית הגדולה הזו. נמצאים איתנו כאן היום ראש העיר שהצטרף עוד מעט, אלי לנקרי, סטס דינקין, המשנה לראש העיר, הוא מחזיק תיק מנהלת שכונות ותיקות. יצחק מויאל, ראש המנהלת להתחדשות עירונית. ספיר רוזנמן, מנהל תחום קשרי קהילה. יניב רמוס, אדריכל העיר. ומצוות התכנון, אדריכל עירד שוברוני, מכהן בינד אדריכלים. טל צורל, מנהל הפרויקט, לוג. ואנחנו היועצים החברתיים, דוקטור אורה בלום, שתכף תציג כל הנושא החברתי והתכנון. אלי גונן, שכולכם מכירים פה, תושב העיר, ושמי עינת גלפן סגל. אנחנו מחברת גיאוקרטוגרפיה, ואנחנו מלווים את כל הצד החברתי של התוכנית. זהו, אני מזמינה את... בבקשה. תודה רבה. ברוכים הבאים לכולם, שמי יניב רמוס ואני אדריכל העיר. אני כבר מזה שנתיים בפועל, אבל 7 שנים במינהל הנדסה, גם כסגן אדריכל העיר, גם כאדריכל העיר וגם כממלא מקום אדריכל מהנדס העיר. אני באמת נרגש מהמעמד וממה שאתם הולכים לראות, כי כמתכנן הראשי של העיר אני יכול להגיד לכם שהדבר הזה הוא מאתגר אותי באופן אישי. אנחנו עושים המון מאמצים, המון יוזמה, המון עבודה ביחד עם כל הצוות הנהדר הזה שעומד כאן לצידי, שבאמת דוחף קדימה בכל הכוח להביא את העיר אילת להיות ככל הערים שמתכננות היום את השתדרגות השכונות הוותיקות, את הפרויקטים שאמורים בעצם ליצור מגורים ראויים, מגורים איכותיים, מגורים בטוחים עם איכות חיים ורמת חיים טובה וגבוהה. אנחנו היום כאן בעצם בשביל לשמוע פרויקטים שהמדינה בעצם מקדמת, הרשות הממשלתית להתחדשות עירונית מקדמת, ובסיוע של גורמי המדינה, גורמי המחוז וכל העבודה הנפלאה שאנחנו עושים אצלנו במינהל הנדסה ביחד עם הצוות המקצועי והמנהלת להתחדשות עירונית בהובלתו של איציק, באמת משקיעים המון תשומות ועבודה כדי שבסוף התוצר שלנו כאילתים יהיה בעצם שכונות מתחדשות, איכותיות ונעימות. אז אני באמת מאחל המון הצלחה וברכות לכולם. איציק גם כן יגיד כמה דברים. בהצלחה. ערב טוב לכולם. יצחק מויאל, יליד אילת. עומד בראש המינהלת להתחדשות עירונית. עומד בראש המינהלת להתחדשות עירונית בשלוש שנים האחרונות. מקדמים תוכניות של התחדשות עירונית. לא שומעים. עומד בראש המינהלת להתחדשות עירונית בשלוש שנים האחרונות. מקדמים התחדשות עירונית בכל השכונות הוותיקות. שכונות הוותיקות בעצם זה כל אילת. חוץ ממערב 6, 7 והשחמון, כל העיר זה שכונות ותיקות. יעלים, דקל, ערבה, אופיר, אורים, צאלים, צופית עילית, צופית תחתית. כל העיר הוותיקה, למי שמכיר את אילת ונולד פה וגר פה, זו העיר העתיקה, והשאיפה שלנו היא, אנחנו נוהגים לומר להחזיר עטרה ליושנה, לחדש את העיר. התמזל מזלנו, ואני אומר התמזל מזלנו, והרשות להתחדשות ממשלתית מקדמת תכנון בערי השבר. יודעים שאילת יושבת על קו השבר הסורי-אפריקאי, וזו תוכנית מאוד מיוחדת שאנחנו זכינו להכניס בשלב הראשון 5 מתחמים. 3 מתחמים כאן בשכונת ערבה, מתחם אחד בשכונת הדקל ועוד מתחם אחד בשכונת יעלים. שכונת ערבה קיבלה 3 מתחמים, שכונה די ותיקה ומצריכה התחדשות. המסלול הזה, ואני מדגיש את הדברים כי זה חשוב להמשך.
המסלול הזה הוא מסלול שמאפשר לנו תכנון מיטבי. היינו, לא רק שהמדינה משקיעה כסף בתכנון ההתחדשות העירונית, אלא היא גם תשקיע כסף אחר כך במימוש ההתחדשות העירונית. ורק לסבר לכם את האוזן, ובזה אני מסיים, לצורך העניין על כל דירה אחת שאנחנו עושים, צריך לבנות X דירות תחתה כדי שהפרויקט יהיה כלכלי ואפשר יהיה ליישם אותו. הרשות הממשלתית השיגה תקציב שאומר, אם לצורך העניין על כל דירה אחת שאנחנו עושים צריך לבנות 5 דירות, אנחנו נוכל להרוס 4 דירות רק. נוכל לבנות רק 4 דירות. למה? את ההפרש של הערך של דירה נוספת, המדינה מביאה מימון. ומה זה אומר? זה מאפשר לנו תכנון טוב, פחות צפיפות, יותר שטחים פתוחים, ויאפשר לנו באמת חיי קהילה טובים יותר. לאיזה גובה הבניין יגיע? יש פה אדריכל, הוא יענה לך על כל השאלות האלה. לא, אתה מספר על בניין אחד יורד, 4 דיונים. לא, אני מסביר ערך כלכלי. דירה אחת שיורדת צריך לבנות תחתה 5 ממוצע כדי שיהיה אפשר לקדם התחדשות עירונית. זו הייתה האמירה. לא דיברתי על גבהים אלא על מספרים. זה אחד. 2, למה אני אומר את הדברים האלה? כי יש לא מעט מארגנים, יזמים וכל מיני בעלי כובעים שבטוח דופקים לכם על הדלתות ומנסים לשכנע אתכם לפרויקט כזה או פרויקט אחר. במתחמים הללו, העצה שלנו כמנהלת זה לא להתחבר או לא להתקשר בהסכם עם אף אחד. ולמה אני אומר את הדברים האלה? כי בסופו של יום, כשאנחנו נתכנן בשיתוף איתכם, בשיתוף עם כל המכובדים כאן, את השכונה או את המתחמים, כל אחד במקומו, אתם תאורגנו באמצעות אנשי הקשרי קהילה, תקימו נציגות, עורכי דין, מי שיעשה את המכרז ליזמים זה אתם הדיירים, לא אנחנו. אבל כן חשוב שהיזם שבסופו של דבר ייבחר יעמוד בתנאים מסוימים שיאפשרו לו לקבל כסף מהמדינה. תנאים מסוימים זה אומר שיש לו את הסיווג הקבלני המתאים, יש לו את האיתנות הכלכלית המתאימה, כדי שהוא יוכל באמת ליישם את ההתחדשות. אמרתי, אני מקצר. אני פה עד הבוקר. אני אעביר את השרביט לטל. תמשיכו, אנחנו פה. בסוף הערב יהיה לכם שאלות. אני אשאר עם כל אחד. אני אקדים עוד דבר אחד. יש לנו משרדים של המנהלת שנמצאים בשכונת יעדים. לא בכדי הוקמנו את המשרדים שלנו באחת השכונות הוותיקות. לשבת בתוך העם שיקרא. משרדים פתוחים, יש טלפונים, אפשר ליצור קשר, לקבוע פגישה, להגיע מתי שרק רוצים בתיאום. יש לנו גם אתר אינטרנט שמרבית התשובות לשאלות נמצאות בו, אבל אנחנו עדיין זמינים לכל שאלה פרטנית. הרגע שהפלת על יזם, הסיכון על הפרויקט הוא גדול? לא, ממש לא, כי אנחנו עושים לו את כל העבודה. הוא יצטרך לבנות. תסביר הכל. ערב טוב לכולם. שומעים, נכון? אותי שומעים פעם ראשונה. אני טל צורל מחברת לוג ניהול פרויקטים. אנחנו מנהלי הפרויקט, זה אומר שמוננו על ידי הרשות הממשלתית להתחדשות עירונית, שזה גוף שאחראי על התחדשות עירונית בישראל, בעצם לנצח על התזמורת ולקדם את התוכניות האלה. איציק דיבר איתכם על התוכניות ברצועה הססמית, אני רק אזכיר שמתוך 25 תוכניות שנבחרו בכל הארץ, נכון? 5 מהן, 5 תוכניות באילת. אז כבוד גדול לעיר, ואני חושב שזה זה, ו3 משכונת הערבה, שנדבר עליהם היום. אז קודם כל תודה לכולכם שבאתם. אני לפני חודש הייתי בשיתוף ציבור דומה בחצור הגלילית בצד השני של הארץ, הגיעו 4 אנשים. פה הגיעו הרבה יותר, זה כבר אומר שהתוכנית תהיה טובה יותר, אני מבטיח לכם, כי ההשתתפות שלכם מאוד חשובה. באנו לשמוע תכנון וראיתי שזה יותר מעניין אתכם פה מהדיבורים והברכות, אז ניתן עוד מעט לירד ולכל החבר'ה פה לדבר, אבל לפני זה אני רוצה להגיד לכם שלנהל את הפרויקט הזה זה בעצם לנצח על התזמורת של רשות מקומית, ועדה מחוזית וצוות תכנון עם המון יועצים, ולגרום לזה שהתכנון יהיה כמה שיותר טובה וכמה שיותר איכותית. ואנחנו נתקלים פה באיזשהו אירוע מאוד מעניין לדעתי, שאני לא נתקל פה בהרבה מקומות, של רשות מקומית ומנהלת מאוד מאוד חזקים, שדוחפים את הפרויקט הזה מאוד מאוד חזק, ומכירים כל בורג בו, ודוחפים ויודעים בדיוק מה הם רוצים, וזה ממש כיף גדול לעבוד גם יניב, גם איציק, גם ראש העיר לא נמצא פה, אבל כל המעורבים,
מעט יגיע. ממש כיף גדול לעבוד ותודה רבה לכולם, ושיהיה לנו בהצלחה. אז ערב טוב לכולם, שמי אורה בלום, אני מחברת גיאוקרטוגרפיה, ואנחנו נלווה את המתחם שלכם לאורך כל התהליך. אנחנו ניתן לכם ליווי חברתי, ובעצם היום זה המפגש הראשון איתכם שלנו, פעם ראשונה שאנחנו פוגשים אתכם, אבל זה ודאי לא המפגש האחרון, אנחנו רק יוצאים לדרך. יהיו עוד מפגשי שיתוף ציבור לאורך הדרך, לאורך התהליך, שהמטרה של המפגשי שיתוף ציבור זה לעדכן אתכם בכל שלב שנעבור בדרך. אנחנו גם נלווה אתכם בכל התהליך של הקמת הנציגויות, אני תכף אפרט את זה, ואנחנו רואים את עצמנו כשותפים מלאים לדרך שאתם תעברו. אנחנו גם נהיה הכתובת שלכם לכל שאלה שתעלה, ושאני אומרת אנחנו, עינת הציגה אותנו בהתחלה, ואני חושבת שהכתובת העיקרית תהיה אלי גונן, שכאמור הוא תושב העיר והוא יהיה זמין ביותר, ואותו אתם תפגשו בבניינים, במתחמים, לאורך היומיום ברמה הזו. וכמובן שיש את המנהלת להתחדשות עירונית, שגם איתה אנחנו עובדים בשיתוף פעולה מלא, את איציק ואת ספיר שפה שקטה, אבל היא שותפה לכל מה שקורה פה היום. וכולם כבר אמרו את זה, אבל גם אני אגיד את זה, שאני מאוד נרגשת מהכמות של האנשים שהגיע, זה בכלל לא ברור מאליו. אנחנו היינו די במתח אם אנשים יגיעו, וגם בטווח די קצר, אז אני שמחה לראות אתכם פה. אז רק רגע, עינת, אם את יכולה להחזיר את זה שנייה, אני זוכרת את זה. אני רוצה להגיד כמה דברים על סדר היום וכמה עניינים לוגיסטיים. על סדר היום, ראש העיר כשיגיע, אנחנו נכבד אותו כמובן, והוא יכבד אותנו בנוכחותו. לאחר מכן אני אתחיל לדבר, זה יהיה כנראה לפני שראש העיר יגיע, אני אתן איזשהו רקע כללי על מה התחדשות עירונית, ואני חושבת שצריך להתחיל בזה, לפני שמדברים על יזמים ועל דברים שהם כל כך רחוקים ולא קשורים לשום דבר שקורה היום. אני אדבר בהמשך גם על התהליך החברתי שאנחנו נעבור ביחד, אבל אחרי שאני אציג מהי התחדשות עירונית, האדריכל של התוכנית, לירן שומרוני, ייתן לכם איזושהי סקירה של שלבים מאוד ראשוניים והתחלתיים של תכנון של המתחמים שלכם. אז קודם כל חשוב שתדעו שאנחנו בשלבים התחלתיים. אנחנו לא באנו הנה לספר לכם על משהו שהוא גמור וסגור, ושכל מה שאתם צריכים היום זה לשבת ולהקשיב. אנחנו באנו הנה כדי לצאת איתכם לדרך, כדי לשמוע אתכם, כדי להקשיב לכם, ולכן בסוף הערב גם תהיה לכם אפשרות לשאול שאלות, ונעשה את זה בצורה מסודרת, והתשובות שלא יינתנו היום, כי לא יהיה זמן וכי לא נוכל לתת את כל התשובות, יינתנו בהמשך בדרכים שונות שאנחנו נדבר עליהם בהמשך. עניינים לוגיסטיים, הפאנל הזה שלנו מצולם במצלמה, מכיוון שיש בעלי דירות רבים שלא גרים בעיר ולא יכלו להגיע את כל הדרך, ולכן רצינו להסריט את האירוע כדי שהם יוכלו להיות שותפים, ואנחנו בצורה כזו או אחרת גם אנחנו נפרסם את הסרטון. בנוסף, המצגת שאנחנו מציגים כרגע, זו מצגת שאתם תוכלו לקבל. בכניסה לקחו מכם את כל הפרטים. אנחנו גם נכין קבוצות וואטסאפ, בהסכמתכם כמובן, ולשם נוכל להעביר כל מידע שאתם תרצו או תבקשו, וכל מידע על ההתפתחות של הפרויקט לאורך הדרך. אז בואו נצא לדרך ונשאל את השאלה הראשונה המתבקשת, מהי התחדשות עירונית? ואני חושבת שזו שאלה שהיא רלוונטית באילת, כי יכול להיות, אני לא
מכירה את האנשים שנמצאים פה, יכול מאוד להיות שחלקכם יצא לכם להכיר פרויקטים כאלו בערים אחרות. אני מבינה שבאילת זה עדיין, כשאנחנו מדברים על התחדשות עירונית, אנחנו מדברים על פרויקטים שהם יותר ברמה הבניינית של מה שמכונה תמ"א 38, שזה מה שאתם מכירים. במרכז הארץ, וגם היום יותר ויותר גם בפריפריה, מתחילים לקום פרויקטים מאוד גדולים של פינוי-בינוי, שאנחנו לא מדברים כבר על מתחם אחד בודד, אלא אנחנו מדברים, זאת אומרת, אנחנו לא מדברים על בניין אחד בודד, אלא אנחנו מדברים בדרך כלל על מתחם גדול שבו יש הרבה מאוד בניינים, ואנחנו מדברים על תהליך של שינוי והתחדשות של שכונה שלמה, ולא של בניין בודד. אני רק אגיד בקצרה שאחת הבעיות של תמ"א 38, וזו הסיבה גם שהתוכנית הזאת בעצם כבר הרגו אותה, הייתה שהתוכנית הזאת התייחסה רק לבניין הבודד ולא לכל מה שקורה מסביב. וזה יצר הרבה בעיות על תשתיות. אנחנו לא ניכנס לזה כי אנחנו לא נצא מזה היום. אבל התוכנית של פינוי-בינוי והתוכניות שמקודמות היום כתחליף לתמ"א 38 כבר לא מתייחסות לתכנון של בניין בודד, אלא לאיזושהי חשיבה של כל סביבת המגורים, וזה היתרון הגדול, וזה גם מה שאתם תזכו לו, אני מקווה, בשנים הבאות. אבל חשוב לי עוד דבר אחד להגיד, וזה בטח אתם יודעים. אנחנו יוצאים היום לדרך, אבל אנחנו יוצאים לתהליך ארוך מאוד. אנחנו מדברים על תהליך שזה ריצה למרחקים ארוכים, וצריך הרבה מאוד סבלנות, ולא משהו שהולך לקרות מחר. עינת, אז את יכולה להעביר לי את השקף. אז כשאנחנו מדברים על התחדשות עירונית, אנחנו גם מדברים על איזה שהם יעדים, שהם יעדים לאומיים ולא רק יעדים מקומיים. אז איציק כבר הזכיר את הנושא הזה של מהלך ממשלתי רחב לפיתוח הפריפריה, שהמתחם שלכם הוא אחד מהמתחמים שנבחרו במסגרת המתחמים שהרשות הממשלתית להתחדשות עירונית בחרה. אתם ועוד... השטח שיש לנו. מה? בגלל שיש לנו שטח גדול. אני לא יודעת מה היו השיקולים, אני גם לא הייתי חלק מהבחירה הזו, אבל השיקול העיקרי היה שהמתחמים האלו ייבנו באזורים שהם ממוקמים במקום רגיש בגלל השבר הסורי-אפריקאי. אני תכף אראה לכם גם את המפה עם 5 המתחמים שנבחרו באילת. אבל אם מסתכלים על יעדים לאומיים נוספים, אז יש גם את העניין הזה שבישראל האוכלוסייה גדלה במהירות רבה מאוד. רוב האוכלוסייה היום מרוכזת במרכז הארץ, אבל הצפיפות גדלה מאוד, הגידול הטבעי גדל, ויש מצב שאין מספיק יחידות דיור שאנשים יוכלו לגור בהן. ואם אנחנו מדברים על אזור המרכז, אז באזור המרכז כבר כמעט ואין שטחים פתוחים שבהם אפשר לבנות, כך שהתחדשות עירונית זה היום הכלי, המנגנון העיקרי כדי לייצר עוד יחידות דיור. ועכשיו גם בפריפריה מסיבות שונות מתחילים כבר לפתח את האזורים האלו מתוך הבנה שלא כל מדינת ישראל תהיה במרכז. פשוט לא יהיה מקום לכולם במרכז. אז הנושא הזה של לייצר עוד יחידות דיור, לייצר עוד היצע לדיור, הוא אחד מהמטרות הלאומיות. ואולי להזכיר עוד כמה שזה מובן מאליו. אנחנו רוצים שבערים שלנו יהיו שכונות חדשות, שהתשתיות יהיו טובות, נכון? שהתכנון יהיה תכנון חכם מבחינת כבישים ותחבורה וביוב וכל מה שאתם חושבים עליו כתשתיות. זה פאזל מאוד מורכב, זה פאזל מאוד מסובך, אבל זה חלק ממהלך של התחדשות עירונית. יש את הנושא שהוא מאוד מאוד אקטואלי ורלוונטי
היום כמעט בכל אזור של מדינת ישראל, וזה הנושא של חיזוק מבנים. נכון שבעצם לשם זה נוצרה התמ"א 38, ויצירת ממ"דים, כן, אנחנו יודעים שיש הרבה בניינים שאין בהם את המענה הבטיחותי. ומטרה לאומית נוספת זה גם יצירה של מגוון של אוכלוסיות, לגוון בין אוכלוסיות שונות שהתגוררו ביחד בשכונות העיר. אפשר להתקדם. אז זה רק שתראו את המפה של אתם רואים את האזורים עם הקווים הכחולים מסביב, אלו האזורים שנבחרו בעיר על ידי המדינה, כן? על ידי הרשות הממשלתית להתחדשות עירונית, הם מיועדים להתחדשות עירונית, לפינוי בינוי, ואתם זכיתם גם. עוד כמה מילים על התחדשות עירונית. כשאנחנו מדברים על התחדשות עירונית באופן ספציפי על פינוי-פינוי, אז אנחנו מדברים על שני מסלולים עיקריים. אחד זה מסלול מיסוי, זה נקרא, שזה מסלול של יזמים. היזמים הם אלו שמניעים את כל הפרויקט, כן? הם אלו דואגים שהתוכנית תהיה מוכנה. ויש מסלול נוסף, שזה מסלול רשויות, שמסלול רשויות זה הרשות המקומית, ביחד עם המדינה, היא זו שמקדמת את כל הנושא של הטאב"ע. מה זה טאב"ע? טאב"ע זו תוכנית בניין עיר, זו תוכנית מפורטת, ורק אחרי שהתוכנית הזאת תהיה מוכנה, רק אחרי שהתוכנית הזאת תאושר, כן? אז רק אז מתחיל התהליך של כניסה של יזמים לפרויקט. אנחנו לא מדברים פה עכשיו על איזשהו תהליך שמונע על ידי יזמים, וחשוב לי להגיד לכם את זה, כי אם היום יזמים מגיעים למתחמים, ואני יודעת שזה קורה כבר, כן? יש לי מודיעין פנימי, ומציעים לכם פרויקט, אז תדעו לכם שכרגע הם לא יכולים להתבסס על שום דבר, כי התוכנית מקודמת כאמור על ידי צוות התכנון והעירייה. זה רק אם זה שאלת הבהרה, כי אנחנו נשאיר את השאלות לסוף. אז אולי עכשיו ככה ברמה קצת יותר פרקטית. לחזור על הדברים. על המשפט האחרון שאמרתי? מה? קודם כל אני אשתדל לשים את זה ככה יותר קרוב, אבל אני לא אחזור עכשיו על כל הדברים. אני לא שמעתי את המשפט האחרון או את כל הדברים שאני אמרתי. מה שאני אומרת זה שלגבי היזמים, כשאנחנו מדברים על התחדשות עירונית, על מסלול של פינוי-בינוי, אנחנו מדברים בעצם על שני מסלולים אפשריים. אחד זה מסלול שנקרא מסלול מיסוי או מסלול יזמים, והשני זה מסלול רשויות. במסלול יזמים, היזם הוא זה שמקדם את הפרויקט לאורך מתחילתו, מהיום הראשון שלו. זאת אומרת, הוא גם זה שמקדם את התוכנית עם צוות היועצים שלו. במסלול רשויות, מי שמקדם את התוכנית או מי שמקדמת זו הרשות המקומית ביחד עם המדינה, והשלב הראשון זה הכנה של תוכנית מפורטת שנקראת תוכנית בניין עיר, ששורה של יועצים, שחלק מהיועצים האלו יושבים פה, שנבחרו במכרז שהם היועצים הטובים ביותר, הם אלו שמכינים את התוכנית. התוכנית תעבור שלבים בדרך, דרך מוסדות התכנון. בסופו של דבר היא תופקד, וביום מן הימים היא תאושר, וברגע שהיא תאושר, אז יש מקום גם ליזמים להיכנס לתמונה, כי הם כבר יוכלו להגיד מה הולך לקרות בדיוק, וגם ההסכמים שיחתמו עם היזמים יהיו הסכמים שמתייחסים למתחמים עצמם, אז להתקדם. מה שאני אומרת,
מה שאני אומרת שזה הסדר שכיום, כרגע, בשלב הזה, היזמים יהפכו רלוונטיים עוד הרבה זמן. עכשיו בואו נתקדם. אני לא יכולה לענות על שאלות כי אנחנו לא נצא מפה היום. אני מצטערת. מה? אני ממש מצטערת. תשאיר את השאלות. אבל לא להתקשר עם יזמים ולא זה, אבל במקרה שלנו אנחנו כאילו שינוי גם העצמאים ואנחנו רוצים מוחרגים בכל התוכנית. במקרה כזה מה אנחנו עושים? אז אנחנו, כן, זה דבר בהמשך. טוב, אני אנסה לקצר כי אני חושבת שאני גם כבר נסחפת כי באמת התחדשות עירונית אפשר לדבר על זה שעות, אז אני רק אגיד בתהליך המאוד כללי, כן, אנחנו פינוי-בינוי, אחרי שיש תוכנית שמאושרת. חברים, רק אם אפשר שקט, שתשמעו את מה שאני אומרת. אז מה שקורה אחרי שהתוכנית מאושרת ומוציאים היתרי בנייה, מבחינתכם הבניין נהרס. בתקופה הזו אתם מתגוררים בשכירות, בתקופה הזו בתקופת הבנייה, ומי שמשלם את השכירות זה היזם, ולאחר מכן אתם חוזרים לבניינים החדשים, וכמובן שאתם מקבלים בניין חדש ומחוזק, סטנדרט מודרני, בניין עם מעלית, דירה חדשה. לא, כשהוא חזק, כשהוא עמיד, זה הכוונה. אבל אנחנו לא מדברים על מה? עם ממ"ד, כמובן שעם ממ"ד, ואתם מקבלים דירה שהיא יותר גדולה ממה שיש לכם היום. עכשיו, דבר אחד חשוב, ואחר כך נתקדם עם התוכנית, כי אני חושבת שמה שמעניין אתכם זה לראות את התוכנית. כן, אי אפשר ככה. תראו, חשוב, לא, זהו, אז יש אני משתלטת על האירוע. ככה, יש אנשים שחשוב להם לשמוע. יש כאלה שאולי או פחות, או שזה מעלה אצלם איזושהי סערת רגשות. בואו נתחשב בכולם, נקשיב, ויהיה מקום גם להשמיע אחר כך את המחשבות. אנחנו ניתן לכם, זה בסדר גמור, אני מבינה שזה מסעיר, אני לגמרי מבינה את זה, בסדר? אבל תכבדו את אלו שרוצים לשמוע את כל הפרטים. אז רק חשוב לי להדגיש עוד בהקשר של התחדשות עירונית, אמרתי את זה בפתיחה, שאנחנו לא מדברים רק על חידוש של בניין או של מספר בניינים. בתוכנית שלנו, שתכף ירד ידבר עליה, אנחנו מדברים על האזור כולו שהולך להשתנות, כן? אם זה שיפור המרחב הציבורי, אם זה שטחים פתוחים, אם זה מבנה ציבור שיותאמו לאוכלוסייה שתיכנס, אם זה פתרונות חנייה, כל מה שאתם יכולים לחשוב עליו בהקשר של שכונה, החשיבה היא על מערך שלם של דברים. נכון, וזה השלב אני חושבת לעבור ולדבר על עקרונות התכנון, ויהיה גם מסחר, כן, אני אומר. אהלן, שלום לכולם. תודה רבה לכל מי שהגיע, אני מאוד מתרגש. אני אשתדל לקצר, אני שמי ירד שומרוני, אנחנו אדריכלי התוכנית ממשרד כהן וינד אדריכלים, אנחנו גם עורכי התוכנית, המשרד שלנו מקדם תוכניות להתחדשות עירונית בכל רחבי הארץ, החל מאילת בדרום ועד לשלומי בצפון, אני חושב שזו התוכנית הכי חושבים בירושלים ובתל אביב, ואנחנו מכירים את המטריה. וכאמור, אני פה מייצג צוות תכנון שהוא הרבה יותר רחב, שכולל גם אדריכלי נוף וגם מים וביוב וחשמל ועוד ועוד ועוד. אני אשתדל לדייק, אני אשתדל לקצר, ויהיו פה מלא שאלות, אבל מכיוון שאתם הרבה אנשים וזה נפלא, אז תנסו קצת סבלנות, ואני אשתדל לענות בסוף, כשאני אסיים להציג את הדברים, כמה שיותר ככל שאני מבין.
אז מה שאנחנו רואים פה זה תצ"א אלכסונית כזאת של שכונת הערבה, ושלוש התוכניות שאנחנו מדברים עליהן, הצפונית היא מתחם קדש, המרכזית מתחם פארן, והדרומית מתחם לוס אנג'לס, סך הכל 294 יחידות דיור בשלושת התוכניות האלה, כל תוכנית היא תוכנית נפרדת. אפשר לעבור? מצב הקיים, אתם מכירים יותר טוב ממני, אבל רק כדי בנקודות, סך הכל שכונה שקטה, בין 3 ל-4 קומות, יש מבנה רסקו, יש מבנה רכבת, ארוכים, קצרים יותר, השטח הציבורי רובו די מוזנח, יש אזורים שנתפסו על ידי שטחים פרטיים שהם דווקא כן מטופחים, חלק ניכר מהמבנים, ואת זה אתם בטח גם מכירים, במצב לא הכי טוב תחזוקתי, ויש הרבה שבילים והרבה קיצורי דרך, אני חושב שאפשר לעבור. במעבר קצר מאוד על המתחמים כדי לראות מה מכיל כל מתחם. אז הקו הכחול זה גבולות התוכנית, יכול להיות שיהיו שינויים בקו הכחול הזה, אבל זה מה שנמצא כרגע. אז אנחנו מסתכלים על מתחם קדש הצפוני, 168 יחידות דיור, אנחנו מדברים על 2 בנייני רסקו ועוד 3 מבני רכבת, יש עוד מרכז מסחרי גניה שנמצא בו, ויש עוד שטחים ציבוריים שנמצאים גם מצפון וגם מדרום, ויצו ועוד בני עקיבא וגני ילדים. אפשר לעבור הלאה, מתחם פארן המרכזי, אנחנו מדברים על 124 יחידות דיור ב6 מבנים, ב6 שיכונים, בסמוך למבנה הפטיו, אפשר לעבור. והמתחם הדרומי, דרום הערבי, מתחם לוס אנג'לס, אנחנו מדברים על רחוב צין, ורחוב לוס אנג'לס, ורחוב אילות, ועל 5-6 מבני מגורים, 125 יחידות דיור, וגם פה יש מרכז מסחרי בצלאל כחלק ממנו. אני אקדים ואומר, ואני מצטער אם אני מאכזב, אבל מכיוון שאנחנו נמצאים בשלבים יחסית ראשונים, אנחנו לא נציג היום תכנון הלכה למעשה איפה עומד הבניין הזה ואיפה עומד אחר. אני מניח שבפגישה הבאה שלנו אנחנו כבר כן נוכל להציג. מה שאני כן נציג זה עקרונות תכנון שהם כבר תוצר של תהליך למידה מעמיק שצוות התכנון ערך פה ביחד עם העירייה, ומתוכם דלינו את הנושאים שאותם אנחנו רוצים לקדם את העקרונות שיהיו חלק מהתכנון הזה. אז נתחיל מעקרונות כלליים. קודם כל עלה פה, וזה המטרה העיקרית והראשונה של התכנון הזה, היא לייצר גם שיפור באיכות החיים וגם להגדיל את ביטחון התושבים. זה אזור שהוא, אילת כולה, היא אזור שיש בו סכנה גדולה לרעידות אדמה. המטרה היא לייצר בניינים חדשים, איכותיים, עם איכות חיים טובה וגם עמידים ברעידות אדמה. הדבר השני, היא במסגרת הדבר הזה להגדיל ככל הניתן את ההיתכנות למימוש. איך אנחנו עושים את זה? בשני כלים מרכזיים. כלי אחד, ראיתם, יש 3 תוכניות שונות, אבל כל תוכנית אנחנו ננסה ככל הניתן לחלק אותה לתתי מתחמים, מה שאנחנו קוראים להם מתחמי איחוד וחלוקה, ככה שכל מתחם יוכל לתפקד בנפרד ולצאת לדרך בנפרד, ואז לא צריך שיזם יחתים את כל ה-150 יחידות דיור עד הסוף, אלא רק חלק. אז ככל הניתן אנחנו נעשה את זה, זה דבר אחד. דבר שני, המטרה פה היא מבחינת התכנון המוצע, אז כאמור אנחנו לא נציג כרגע תכנון מוצע, אבל אני כבר מכין אתכם, התכנון, אנחנו מדברים על מה שנקרא בנייה רוויה. מה זה אומר בנייה רוויה? זה אומר שתהיה פה בנייה מגדלית. מה הגובה של המגדלים? אני עדיין לא יודע להגיד, אבל זה יהיה כן, בין 20 ל-25 קומות, זה הסדר גודל, וזה יהיה נקודתי, וזה יהיה משולב עם כמה שיותר בנייה, מה שאנחנו קוראים לה בנייה מרקמית. בנייה מרקמית זאת אומרת בנייה של 7, 8, 9 קומות, אני גם לא יודע להגיד בדיוק, אבל זה יהיה בניינים כאלה משולבים יחד עם בנייה מגדלית, אמר יניב ובצדק, נקודתית, לא יודע אם אתם מכירים, כל מיני מקומות אנחנו לא מדברים על יער של מגדלים, אנחנו ממש נלחמים לא להגיע לשם ואנחנו לא נגיע לשם. נושא שני, וזה קשור לנושא של הבנייה המרקמית, בינוי שמלווה את הרחובות ומייצר דופן לרחוב ומייצר
אפשרות ללכת ברחוב ובשבילים ונמצא מהבניין, ולאורך הרחובות הראשיים גם מסחר וחזיתות פעילות, אפשר לעבור הלאה. עוד עקרונות נוספים, נושא מאוד חשוב הוא שמירה על מבטים לכיוון הערים ולכיוון הים. יש פה, אחד האוצרות הנפלאים פה זה שיש מקומות שאפשר לעמוד ולראות את כל הים ולראות את הערים. אנחנו רוצים לנסות יחד עם ציפוף המבנים, לנסות לשמר את המבטים והכיוונים האלה. שיפור הקישוריות בשכונה, אז אמרנו כאמור יש פה הרבה שבילים וקיצורי דרך קיימים, אנחנו רוצים גם לשמר אותם וגם לחזק אותם, וגם לחזק את הקישוריות עבור רכבים. היום יש פה כניסות שעונות לבינוי הקיים, אבל אנחנו עכשיו מוסיפים פה עוד משפחות, מוסיפים עוד יחידות דיור, נרצה להוסיף עוד כניסות לרכבים ולשפר את תנועת הרכבים במרחב. ועוד נושא מאוד מאוד חשוב שאנחנו עומלים עליו, הוא מה שנקרא תכנון מוטה אקלים מדברי. זאת אומרת, אני לא צריך לספר לכם, האקלים פה הוא מאוד קיצוני, אנחנו מנסים עם כל הניסיון והידע שנצבר ואנחנו מכירים, לנסות לייצר תכנון שהוא כמה שיותר מיטיב, אם זה אומר מבחינת מעבר של רוחות, ואם זה אומר מבחינת יצירת כל מיני איים ירוקים, ואם זה אומר מבחינת הצללות כמובן, גם של הבניינים וגם של צמחייה, ושילוב של מים וכן הלאה וכן הלאה. אפשר לעבור. בכמה נקודות לגבי כל אחד מהמתחמים, ובזה אני מסיים, ואני אשמח לענות על כל שאלה שיש לכם. נתחיל ממתחם קדש. אז זה שוב כמה נקודות, יש פה דברים שאתם רואים אותם בעקרונות הכלליים ויופיעו כאן שוב. ראש העיר. טוב, אני ראש העיר, טוב, ממלאת מקומו, בגי סימנטיץ'. מודים לכם על שקיבלתם אותנו לכם. אנחנו התחלנו, כפי שהתבקשנו לכם להתחיל את הכנס, אנחנו נעשה הפסקה קטנה, נזמין את ראש העיר בברכה לומר מספר מילים. תודה רבה, איציק. ערב טוב לכולם. וואו, לא ציפיתי לראות כזה קהל גדול. איזה יופי, זה טוב. זה סימן טוב. זה סימן קודם כל שהאילתים זה ציבור מעורב מאוד. ציבור שאכפת לו כמובן מהעיר, אכפת לו איכות החיים. עוד לא היה לנו כזה שיתוף ציבור עם כזאת השתתפות של... זהו, אמרתי, אני מופתע מאוד, וזה כיף, וכל הכבוד לכם, באמת כל הכבוד שבאתם. אני אתחיל עם התודה כמובן למי שעושה כאן מלאכה אדירה בכל מה שקשור להתחדשות עירונית. אני אספר, קודם כל הגיעה איתי גם סגנית וממלאת מקום ראש העיר, בטי סילמנמיץ, היא מחזיקת תיק החינוך, קהילה, רווחה, עושה עבודה נהדרת, נמצא פה סטס דינקין, המשנה לראש העיר, וסוזי, חברת מועצת העיר, שפה, כן, מסתתרת לה בפינה, כרגיל, ועושים כאן מלאכה עצומה, באמת. הקמנו לפני שנתיים מנהלת להתחדשות עירונית, מתוך כוונה להביא את השכונות הוותיקות שלנו למצב אחר לגמרי. אנחנו רוצים להסתכל בעוד 5, 10 שנים, 15 שנים, בעזרת השם, על השכונות הוותיקות באילת כשכונות חדשות לגמרי. זה החזון שלנו. אנחנו מוכנים היום בעזרת המנהלת להתחדשות עירונית, ויושב פה איציק מויאל, צריך להגיד שהוא עושה עבודה נהדרת בתחום הזה, ומאז שהוא נכנס לתפקיד, מאז שהוא נכנס לתפקיד, הדברים זזים, כמובן בעזרתם של מנהל ההנדסה שלנו, יושב פה אדריכל העיר, יניב רמוס, ויש פה באמת צוות נהדר שדוחף את הפרויקטים האלה קדימה. אני איחרתי עכשיו, אני מתנצל על האיחור קודם כל, אבל אני איחרתי כי הייתי במקרה בדיון בנושאים של התחדשות עירונית עם יושב ראש הוועדה המחוזית בבאר שבע, יושב ראש הוועדה המחוזית הדרומית, וגם עם מתכננת המחוז, כדי לדון בפרויקטים של התחדשות עירונית, כדי לשנות תנאים שצריך לשנות אותם, כדי להפוך את הפרויקטים להתחדשות עירונית לכדאיים כלכלית, כדי שיתחילו לקום. לשמחתי הדברים מתחילים לקרות. פעם אחת יזמים מאמינים בעיר,
רואים שקורה כאן משהו, רואים שיש התפתחות, רואים שהעיר נמצאת בתנופת פיתוח, ברוך השם, רואים שהעיר נמצאת בבנייה, רואים בתי מלון חדשים וגיוון של מקורות התעסוקה, ורואים תנועה מאוד מאוד גדולה בעיר, הרבה מאוד מנופים, וזה נותן לציבור המשקיעים, מי שבא להשקיע באילת, נותן לו להרגיש שיש על מי לסמוך, ואפשר ללכת קדימה עם העיר ולהשקיע כאן. לכן יש כאן הרבה מאוד יזמים פרטיים שלוקחים את התחום של ההתחדשות העירונית קדימה. אנחנו עוזרים להם כדי להפוך את הפרויקטים לכדאיים יותר, וכדי שאני רוצה קבלנים מרוויחים. אני רוצה יזמים ומשקיעים באילת שגם עושים כסף וגם מרוויחים, וגם עושים טוב לעיר וגם עושים טוב לתושבים. אפשר הכל, זה ווין ווין ווין. אז זה פרויקטים שרצים, וברוך השם התחילו ורצים בעזרת המנהלת להתחדשות עירונית. אבל הפרויקטים הללו, מה שאנחנו מדברים עכשיו, הפרויקט הזה והפרויקט שהשתתפו בו לפני כמה זמן, חודש וחצי, חודשיים, היה אותו דבר אנחנו עושים בפרויקט של יעלים, ויש 5 מתחמים כאלה, אני מניח שדיברתם על זה, אז אני אדלג על זה. באמת 5 מתחמים שבשכונות הוותיקות שלנו, בשכונות שאנחנו חייבים לשדרג אותם, זה מתחיל בשכונה א' וממשיך בכל השכונות הוותיקות, כי חשוב מאוד לשדרג את השכונות ולראות אותן מתחדשות על כל המשמעות של זה. ואנחנו רוצים לראות שכונות יפות, עם שצ"פים, עם דירות חדשות, עם איכות חיים גבוהה, שנדע גם לשמור על זה כמובן לעתיד ולדורות הבאים כמובן. זה מאוד מאוד חשוב, ואנחנו בתוך זה לשמחתנו. אנחנו אחת מהערים בודדות, כמה ערים זכו ב... יש 25 תוכניות, אנחנו לקחנו 5. מתוך 25 תוכניות בכל הארץ, 50%, 20%, רק בעיר אילת. היום במקרה ביקר כאן שר השיכון. הוא אחראי גם לגולדקנופ, מי שמכיר. כן, הרב גולדקנופ. ביקר כאן באילת, היה ביקור טוב, ברוך השם, מביא כסף גם לחיזוק של המבנים. אנחנו מחזקים מבנים כנגד רעידות אדמה, בגלל שאנחנו באזור סייסמי, באזור שיושב על השבר הסורי-אפריקאי. יש בניינים שמחייבים חיזוק גם בלי לחכות, ולכן אנחנו עושים הכל כדי לקבל תקציבים מהמדינה כדי לחזק את המבנים שחייבים לחזק. אני יכול לספר לכם, מי שעובר היום ליד גולדווטר רואה שאנחנו מחזקים את בית הספר הראשון באילת, הופכים אותו גם כבר חדש, על הדרך מחדשים, על הדרך הופכים אותו משודרג, יפהפה, אבל חזק, משודרג כנגד רעידות אדמה, הוא לא יזוז ברעידת אדמה. וזה מה שחשוב, לסכן כמה שפחות חיים, חס וחלילה, אם תהיה רעידת אדמה באילת. ומאחר, כמו שאמרתי, שאנחנו נמצאים באזור מסוכן, צריך להתנהג כמובן כמו שמתנהלים באזור מסוכן. לכן המאמץ הגדול שלנו זה להביא את ההתחדשות לשכונות, בד בבד לחזק כמובן את מה שצריך לחזק כדי שלא יקרו חס וחלילה אסונות, ולאפשר את זה גם באמצעים של יזמים פרטיים שאנחנו עוזרים להם לחדש, לעשות פרויקטים של התחדשות עירונית, וגם כמובן הפרויקטים האלה שהם ארציים, ציבוריים שלנו, שאנחנו מובילים אותם באמצעות המדינה. אני מניח שמדברים איתכם כבר על הכל, גם על הכדאיות הכלכלית שיש בזה. זה יותר קל, הפרויקטים האלה, מי שגר בפרויקטים האלה זכה. לא במפעל הפיס, אבל זכה כי באמת המדינה אומרת לכם, לכל אחד ואחד מכם, שאתם גרים בפרויקטים האלה, אנחנו נעזור לכם לחדש את הבית שלכם. אנחנו נעזור לכם שהבית שלכם ייראה שונה. בעוד 5 שנים, בעוד 7 שנים, בעוד 8 שנים, בעוד 9 שנים, לא חשוב, חבר'ה. בואו, אנחנו בואו. אפילו הרבה פחות בתוכניות. רגע, אני בכוונה, אתם יודעים, לוקחים איזה, יש פה אנשים יותר, יש שופטים, אני לוקח מקדם. אז יהיו כאלה שיסתיימו בתוך 2, 3, ויהיו כאלה שזה ייקח יותר, בסדר? אני מעדיף שלא תבואו אליי בעוד זה ותגידו, אמרת ואמרת וזה לא קורה, בסדר? שמעתי אותך.
טוב, בסדר, בואו נהיה ריאליים באמת כמו שאנחנו אומרים. שוב, תודה רבה לכם על העבודה הנהדרת שאתם עושים. תודה רבה לכולם. איציק, תודה רבה לך. סוזי, תודה רבה. תודה לכל העושים במלאכה. תודה לכם, המתכננים. אלי, מה אתה עושה פה? התגעגעת למקום הזה? הוא התגעגע, הוא לא יכול להתנתק מהמקום הזה. הוא היה פה 20 שנה, אני חושב. 17 שנה. ועשה עבודה נהדרת, צריך להגיד, וגם ממשיכי דרכו, שרית, וזה עושים עבודה נהדרת כאן. יוצא מן הכלל. אחלה, מתנס, ותודה רבה על האכסניה החשובה. מה? רתמתם אותו? נהדר. איש ראוי, טוב שרתמתם אותו. תודה למתכננים כמובן, ואני מאחל לכם הצלחה גדולה. אנחנו לקראת חגי תשרי. זאת ההזדמנות, ראש השנה בפתח, קרב ובא. זאת ההזדמנות כמובן לאחל לכם שנה טובה ומוצלחת. לאחל כמובן לכל עם ישראל איך אומרים, תכלה שנה בקלילותיה ותחל שנה וברכותיה. אנחנו נמצאים היום במצב מאוד מאוד רגיש, בטח אתם עוקבים אחרי החדשות, אנחנו עוקבים מאוד מאוד מקרוב כדי לראות מה קורה אחר ההתפתחויות בצפון, בלבנון, אחר ההתפתחויות שקורות שם, ואנחנו מקווים, כמובן כולנו לימים טובים יותר, אנחנו מקווים ומתפללים ביחד לחזרתם של החטופות והחטופים, ככל האפשר יותר מהם, שלמים, בריאים בנפשם ובגופם. אנחנו כמובן מחזקים את כוחות הביטחון, מחזקים את החיילים האמיצים והגיבורים שלנו, שיביאו ניצחון גדול לעם ישראל, אין שום ספק. שולחים גם חיבוק גדול וחיזוק למשפחות הנופלים, ומאחלים החלמה מאוד גדולה לפצועים הרבים, לאלפי הפצועים, ומאחלים כולנו לימים טובים יותר, לימים של שלווה, של ביטחון, של רוגע, של נחת, ושיהיה לכם רק טוב. תודה רבה. תודה רבה. אז אני אמשיך, אני אסיים את השקף הזה, ואחרי זה בזה סיימתי, ונשמח לענות לשאלות. אז הצגה קצת יותר מפורטת על כל מתחם, העקרונות התכנוניים. מתחם קדש הצפוני, אז דיברנו על השמירה, החשיבות של השמירה על המבטים לכיווני ים והערים. במקרה הזה זה לאורך ירושלים השלמה ורחוב צין. זה אומר להתרחק עם הבינוי הגבוה מהזירים האלה. בחלק הצפוני, איפה שיש היום שטחים ציבוריים, פיתוח ותוספת של גני ילדים ומבני חינוך כדי לתת מענה לשכונה המצטופפת, מענה לשטחי המסחר הקיימים ותוספת שטחי מסחר חדשים, בעיקר לאורך הרחובות הראשיים. נשמח לשמוע גם את דעתכם בנושא הזה, אבל ההצעה שלנו היא בעיקר לאורך רחוב ירושלים השלמה, אחרי זה הרחוב הראשי. ובנוסף לזה בינוי מדורג שמאפשר מעבר של הולכי רגל וקיצורי דרך הבניינים. המתחם השני, מתחם פארן, יש פה הרבה עצים שאנחנו נדאג לשמר אותם, זה חלק חשוב מאוד מההיבט של תכנון אקלימי. בינוי שמתייחס לתווך שבין מבנה הפטיו הסמוכים לבין הבינוי המתחדש. לא רק לשמר, אנחנו הולכים לתוכנית של הוספת הצללה, הוספת אלפי עצים באילת. זה כמובן לא רק לשמר, אלא להוסיף. אומר ראש העיר, לא רק לשמר את העצים, אלא רק להוסיף, וזה בהחלט חלק מאותה מחשבה של תכנון מוטה אקלים. אנחנו גם משמרים את העצים הקיימים, גם מוסיפים אותם וגם מתווים את המרחב הציבורי דרכם או בסביבתם. אומר יניב, ונכון, זה לא מוזכר פה, המתנ"ס שאנחנו נמצאים בו עכשיו, המתחם הזה נמצא ממול, החיבור והקשר ביניהם הם מאוד מהותיים, ולייצר רצפים של מערך ציבורי, בין אם זה בשטחים פתוחים ובין אם זה במעברים. שמירה על מבטים מרחוב צין, אפשר לעבור הלאה למתחם לוס אנג'לס האחרון. אז במסגרת שיפור הקישוריות, יצירת דרך רחוב שמחבר בין
לוס אנג'לס לרחוב צין, מענה לשטחי המסחר גם הקיימים וגם החדשים לאורך רחוב אילות ולוס אנג'לס, שמירה על מבטים מרחוב צין ומרחוב לוס אנג'לס, וגם כאן כמובן בינוי מדורג שיאפשר את קיצורי דרך. עד כאן מה שהיה לנו לי להציג. אנחנו לא נאריך עוד, אני רק אגיד עוד כמה מילים על מה קורה בעצם החל ממחר. אולי הדבר החשוב שלא נאמר פה זה זה שיש פה צוות תכנון נהדר ומצוין, אבל הפרויקט הזה לא יצא אל הפועל בלעדיכם. והמשמעות של זה זה שאתם צריכים להירתם ולעזור לנו להניע אותו. ומבחינה פרקטית זה אומר שכבר ממחר אנחנו מתחילים באיזשהו תהליך של הקמת נציגויות במתחמים שלכם. אני לא אתעכב עכשיו יותר מדי על התהליך, אנחנו אולי נעשה את זה, נחשוב איך לעשות את זה, פשוט נראה לי שכבר נאמרו פה הרבה דברים ואנשים רוצים לשאול שאלות, ואלי גם יהיה איתכם בקשר. איך אנחנו עושים את התהליך של בחירת הנציגויות, איך אנחנו מסמיכים את הנציגויות, מהם התפקידים של הנציגויות. הנציגויות, חברי הנציגות יצטרכו להניע את כל התהליך של בחירת עורך דין מטעם הדיירים, אנשי מקצוע נוספים, מפקח, בחלק מהמקרים אתם תרצו גם שילווה אתכם שמאי. אז כדי להקים את כל המערך הזה צריך כבר עכשיו לעבוד, צריך לרתום את בעלי הדירות, צריך ביחד, ככה גם בשטח, אתם, מי שמתגורר בבניינים, להניע את התהליכים האלו, לקרוא לאנשים שעדיין לא איתנו, זאת אומרת שלא הגיעו או שלא נרתמו, ולצאת לדרך. אז אני חושבת שאנחנו בשלב הזה נעצור וניתן לכם בעצם את רשות הדיבור לשאול את השאלות, ובואו נעשה את זה בצורה של הצבעה. אני יודעת שאתה רצית לשאול שאלה. אני מתנצל. תודה רבה לך. אז אני מיכאל, אני נציג של המרכז המסחרי. טוב, אז אני מיכאל, אני נציג של המרכז המסחרי, אני מייצג גם את שתי בעלי הנכסים האחרים שלא נמצאים כאן, ובגדול, מרכז בצלאל, בגדול, בשינוי מרוב הבניינים פה, אנחנו 3 בעלי נכסים, אנחנו כבר באמצע הליך של שינוי טאבה, ואתם יכולים לבוא לכולם פה ולהגיד להם, אתם תיתנו את הדירה, אנחנו מציעים לכם 1, 2, 3. לפני שנפסול, אנחנו נרצה לשמוע מה אתם מציעים לנו, כי יש לנו מגרש, והמגרש שלנו הוא קצת שונה, וגם הפוטנציאל, הרווחיות שלנו זה קצת שונה מכל השאר פה. השאלה זה יניב. אני אענה. אני מבין את השאלה, מיכאל, אני אענה לך בעצם מישהו הרגולטור העירוני ומקבל לידיו את כל היוזמות והבקשות באמת עריכת טבעות והתארגנויות של בתים משותפים זה נקרא, אבל צריך להבין שיש פה אירוע, אוקיי? אם לא היו התוכניות האלה שהמדינה הייתה מקדמת להתחדשות עירונית, אז באמת כל בית משותף או כל בן אדם פלוני שהוא בעל מקרקעין יכול לקדם תוכנית, לבוא לוועדה המקומית, מה שנקרא לעשות איזשהו pre-ruling, תכנון, בסוף להגיש 2 תוכניות לוועדה המקומית, בין אם זה בתוכנית בסמכות מקומית או מחוזית, אנחנו בעצם מעבירים את התהליך הראשוני, ולאחר מכן נדרש לדון ולעלות לדיון בוועדה מקומית ברגע שעושים את הבשלות. עכשיו, במקרה שבו יש לנו מה שנקרא 2 שחקנים, שאנחנו שחקן אחד ואתם, בעלי הדירות, שחקן שני, שרוצים לקדם כל אחד את התוכנית שלו על אותו מקרקעין, צריך להבין שיש כאן ניגוד, אני מנסה לבחור מילים נכונות, לא יודע אם להגיד ניגוד אינטרסים, אבל יש פה בעצם מצב שבו גם החוק מכיר בזה שלא יכולים לקדם 2 תוכניות
על מקום אחד. צריכים להחליט, אני או אתה, נכון? יפה. עכשיו במצב הזה בעצם החוק מגדיר את השלביות. במקום שבו אנחנו עכשיו אמורים להשלים תכנון, אנחנו גם בעצמנו אמורים להביא את זה לדיון לוועדה המקומית. אמורים להמליץ, חברי המועצה, לשמוע, להעביר את זה לוועדה המחוזית. ברגע, אוקיי, שאנחנו נשלים את התכנון, נגיד ואנחנו בזכות ראשונים מצליחים להגיע ראשונים לתכנון, להעלות אותו לדיון בוועדה המקומית, הדבר הבא שיקרה זה הכרזה. ההכרזה בחוק אומרת שעושים פריז על המקום. כרגע לא יכולה להיות מקודמת שום תוכנית אחרת, והסעיף הבא שנקרא סעיף 78 אומר שאם כן מקדמים פעולות תכנוניות, מה התנאים? יכולים להגדיר את התנאים, יכולים להגיד חבר'ה פריז חוץ מיתרים, פריז חוץ מתוספת ממ"דים, פריז חוץ ממרפסות. דוגמה, בסדר? לא להתאפס. עכשיו יכול להיות מצב שאתה מוכן קודם, ואתה מגיע לוועדה המקומית, שלא יישמע תחרות, כן? זה לא תחרות. אבל זה המצב שיכול לקרות, אני מתאר את האמת. יכול להיות שאתם מוכנים קודם ואתם תבואו אלינו ואתם תרצו לעלות לדיון היה ואתם מוכנים, ואז אנחנו צריכים לעלות לוועדה המקומית. אנחנו, הוועדה המקומית, צריכים להמליץ על התוכנית. בסדר? כל תוכנית נדרשת לקבל החלטת מהנדס חוות דעת תומכת. עכשיו, החוות דעת התומכת, במקרה שבו אנחנו מקדמים פה תוכנית, אנחנו צריכים להיות שקופים וגלויים ולהגיד לחברי הוועדה והמועצה, חברים, דעו לכם שהמדינה כרגע מקדמת פה תוכנית אחרת. המדינה גם בשלבים מתקדמים. יש לנו ודאות מאוד גדולה לקדם פה איזושהי תוכנית שאנחנו כן ממליצים, פחות ממליצים או לא ממליצים לאשר תוכנית אחרת במקום הזה. הזכות החוקית היא שעומדת לשנינו. עכשיו, יש לתהליכים האלה גם המשכיות של הגשת התנגדויות, של ערר ככל ויוגש. זאת אומרת, הכל מאוד מוסדר ומעוגן בחוק לפי סעיפים ברורים, ולשנינו יש את הזכות לקדם תוכניות. בסדר? אני אומר... ראש אבל אתם לא מציעים לנו כלום? כאילו... אוקיי, ונוגעים לשטח שלנו, מה מקבלים לתמורה? אף אחד לא לוקח למישהו מקרקעין ומשהו ששלו. אני מדבר על... העניין הוא רק תכנוני. העניין הוא... אף אחד לא לוקח לאף אחד שום דבר. מי שיש לו דירה, מקבל חזרה את הדירה שלו. רגע, אני עכשיו מגיע למשחק. מי שיש לו דירה, יקבל חזרה את הדירה שלו, ובמקרה הטוב גם, לא תמיד יש תמורה. דעו לכם את האמת. לא, רגע, אני באמצע תשובה שנייה. לפעמים יש מצבים שבו מצב תכנוני מצביע על כך, וזה קורה בארץ, וזה האמת. לפעמים יש מצבים שבו מישהו שיש לו דירה, 70 מטר, מקבל חזרה 70 מטר. יש מצבים שבו יש תמורה שמישהו שיש לו דירה מקבל 82 מטר, שזה אותו ממ"ד, ויש כאלה שגם מקבלים מרפסת. להבטיח שכולם יקבלו תוספת ברורה של X מטרים ומרפסת, אי אפשר להבטיח את זה. אנחנו מכוונים לזה. אנחנו מכוונים לזה. לא, ממ"ד יהיה בלי קשר. היום אסור לבנות בלי ממ"ד. היום אסור לבנות בלי ממ"ד, יהיה בכל מקרה. עכשיו לגבי מרכז מסחרי, רגע, תנו לי להשלים את התשובה. מי שיש לו מרכז מסחרי, אותו דבר, יש לו מרכז מסחרי, אני לא יכול לקחת לך אותו. זה רשום תחתיך במקרקעין, בנסח טאבו תחת שמך והתעודת זהות שלך. אתה מקבל חזרה מרכז מסחרי, פשוט אנחנו בתכנון שמים אותו או באותו מקום, או ימינה או שמאלה, אבל חוזר מרכז מסחרי. רגע, אני חושב קומבינציה, אני יודע מה התמורה הכוללת שפחות או יותר אני אמור לקבל עוד פעם, כי אני נכס מסחרי ואני לא בניינים 200 דיירים. אני שלוש בתי חתימות מגרש מופרד, ואני אגיד לך בכנות, ישבתי עם כל היזמים, קיבלתי הצעות לזכות קומבינציה, ויש פה הרעה בתנאים ובתמורה הפקודה במקרה שלי. הרעה? באיזה מצב יש לך הרעה? שאנחנו מקבלים? אני לא יודע מה יצאו לך. אבל אתה תסכים איתי? זה לא קשור אליך, אבל בדיוק. אתה, בשביל סתנו ועכשיו אני רוצה לפסול מידע שרבים שלי. כן, יש פה עוד אנשים שרוצים לשאול שאלות, אז בואו נתכנס. אפשר להמשיך את הדיון בפעם אחרת, אני רק אומר משפט אחרון. תסכים איתי שבסוף יש המון אופציות לתכנון. אתה יודע, יכול להיות פה ופה, ובסוף אנחנו צריכים למצוא את הדבר הטוב ביותר. רגע, היא רצתה שנייה להשלים את השאלה שלה? לא, אני רוצה לשאול שאלה. לא צריך. שישמעו כולם. מגיע לכולם לשמוע. אני נציגה 606, ואנחנו כבר התחלנו תהליך כבר לפני איזה שנתיים,
שאנחנו נכנסנו לקו הכחול, למסגרת הכפולה, ואפילו כבר הגענו, בחרנו עורך דין שייצג אותנו, אבל משום מה עכשיו הבנתי שהכל התבטל ואנחנו לא נכנסים למתחם. מה, אנחנו לא תושבים בעיר? אני לא יודע מי קידם לכם, מי אמר לכם, מי אתם? אני רוצה לדעת, אנחנו גרים בצים. אתם לקחתם כמה בניינים, אנחנו גם אותם תושבים. אנחנו משלמים ארנונה כמו כולם, השכונה מסריחה, צריך לפתח תשתיות, ביופים צפים. למה אנחנו לא נכנסים לתוכנית? שנייה, אבל אני באמצע תשובה. חברים, שנייה סבלנות, בסדר? ומי שלא רוצה לשמוע את התשובה, אז רק שינסה לשמור על שקט לטובת אלה ששאלו ורוצים לשמוע. גברתי, עם כל הכבוד, אני באמת פשוט לא יודע ולא מכיר לא מי זה אנחנו, לא מה התוכנית, לא מי האדריכל שמקדם אותה, מה הוגש לי, באיזה שלב זה, וגם על איפה מדובר. אז אני אומר, קודם כל, אמרו, יש פה את אלי, יש פה את המנהלת של איציק רויאל, היא פתוחה כל יום והזמינה כל הזמן, ויש אותנו מנהל הנדסה במחלקת התכנון שיושבים כל יום ראשון עד חמישי, בזמן קבלת קהל אפשר להגיע לקבל את כל התשובות. את שואלת שאלה, באמת כאילו ניתנה לך גם ההזדמנות והבמה, אני לא אומר את זה בציניות, אבל בלי שום מידע שאני יכול להתייחס אליו, כי את אומרת, את יודעת, אנחנו וקידמו לי, עשו לי, אבל אני באמת לא מבין איפה. אם הבית שלך, והיית פה במצגת והציגו אותה, נופלת באחד מהמתחמים, אנחנו נופלים על המרכז חנויות אז אני אסביר רגע. יש כמה מתחמים שהולכים להיות מתוכננים. אנחנו היום באנו להציג ולדבר על 3 מתחמים בערבה, שהמדינה בחרה את הבתים שנכנסים לתוך קו הכחול. הקריטריונים, מי נכנס ומי יוצא, הוא לא על בסיס היכרות, אלא הוא על בסיס שיקול תכנוני בלבד. רגע, שנייה. שנייה, אני לא יודע, אני לא אמרתי על תקצוב, זה את אומרת. אז זו התשובה שקיבלנו. אני לא יודע ממי, את לא אומרת ממי כאן. ומנהלת ההנדסה, לא, אני הנדסה ואני אומר לך שלא. ממנהלת השכונות. אני לא יודע. באמת אני רוצה לענות לך ואנחנו נמשיך לשאלה הבאה. רגע, שנייה. בסוף יש את המדינה שאמרתי שמקדמת את 3 המתחמים, מי שבפנים בפנים, מי שבחוץ, רגע, שנייה, נשמע עד הסוף. ומי שבחוץ נכנס למתחמי התחדשות אחרים, שיהיה זכות יזמים לבוא ולאגד את אותם דיירים בבתים השכנים שלא נכנסו, והם יוכלו גם לקדם תוכניות להתחדשות עירונית, אבל במסלול השני שהוא מסלול יזמים. בסדר? אם זו עונה לך לתשובה. כן. מה שהוא אמר לגבי מרכז בצלאל, המרכז מסחר. שאלה מאוד פשוטה. מאחר וזה תוכנית ממשלתית להתחדשות עירונית, אין זכות ראשונית. דבר חזק, הם לא שומעים. אני שואל אם אין זכות ראשונית לדיירים שגרים בדירות האלה על פני מרכז מסחרי משהו? זה לא רלוונטי, זה לא אחד בא על חשבון השני. לא, הוא אומר שהוא יש התנגדויות, שיש לו הצעות והוא רוצה לפתח והוא רוצה... יכול להיות שיציעו לו לבנות שם 10 קומות והוא מרוויח מזה 20 מיליון. אבל זה שיציעו, זה לא אומר שזה קודם, זה לא אומר שזה הגיע לכדי דיון ואישור, וזה לא אומר שזה יצא לכדי ביצוע. אומרים הרבה דברים. אנשים גם הגיעו לפה עם הרבה אמרות שאמרו להם או סיפרו להם או שהם בעצמם מספרים ואומרים. בסוף זה המידע או התשתית החוקית לקדם תכנון נעשה רק במוסדות התכנון. אגב, אני אספר לכם, לא כולם יודעים את זה, אבל תוכניות בהיקפים כאלה, אנחנו רק בעצם בודקים אותם, רואים שהכל בסדר לפי תפיסת המדיניות העירונית ותפיסת מדיניות של ראש העיר ותפיסת המדיניות של אנחנו, של אגף הנדסה, אבל אנחנו ממליצים על קידום התוכנית בוועדה המחוזית שהיא הלשכה המוסמכת לדון בתוכניות בהיקפים כאלה גדולים. אנחנו איתם לאורך כל הדרך בתיאום וליווי, אבל זה יידון שם וזה יאושר גם שם. אוקיי? ורק אז נכנסות תוכניות עם מי המסחר ומי המגורים, ובסוף גם יוצא אותו מסחר ומגורים. במקרה כזה של גוף כזה גדול, התנגדויות עם עורכי דין וזה, זה יכול להכיר את הפרויקט כולו. תראה, זה חלק
מקסימלי מכל תוכנית בהיקפים כאלה. אני אגיד לך, בלי קשר למה שהבטיחו לו, בכל תוכנית בדרך כלל בהיקפים כאלה, יהיו התנגדויות, יהיו השגות. יותר מזה, לפעמים גם הרשות עצמה מתנגדת לעצמה למשהו שהיא אישרה בעבר, כי עברו 3 שנים והותקנה איזושהי מדיניות לגבי משהו ואנחנו רוצים, רגע, אישרנו אז, אבל מאז עשינו עוד חצי צעד קדימה, אנחנו רוצים להסב את תשומת לבכם לעוד משהו שאנחנו מבקשים שהלשכה המחוזית תיקח בחשבון. זה חלק מהליכי תכנון. התנגדות היא לא דבר רע בדרך כלל, זה פשוט תהליך שתכנון עובר עד לכדי אישור. שאלה אחת אחרונה שיש לי. באמת אחרונה, כי יש פה עוד אנשים. עכשיו נדבר פה על, אני לא יודע, כמו שסדר גודל של 128 דיירים, הבנתי משהו כזה. במצב הנכנס. כן. לעומת 934 צפי בנייה. במצב היוצא. נכון. אילת, במקרה הזה, לפי דעתי, היא מקרה קיצון. משום שזה לא קריית גת, אני לא מדבר איתך על תל אביב וראשון לציון ורחובות, אלא אפילו ערים יותר רחוקות. אילת היא רחוקה באופן קיצוני, זה לא שמישהו עכשיו יכול לבנות פה עכשיו את הדירה ולנסוע לעבוד בתל אביב כל יום הלוך חזור. אז הנושא של ביקוש והיצע הוא מאוד מאוד קריטי בתחום של מימוש הפרויקט הזה. נכון. אם הבנתי את השאלה אני אנסה לענות, למרות שלא שאלת לגמרי, אבל אני אומר כזה דבר. בסוף, כדי שהפרויקט יהיה כלכלי, אמרו שצריכים להרוס ולבנות X דירות כדי שיהיה פרויקט. ראש העיר מקדם המון מדיניות, המון עבודה, בנושא של, וזה לא קשור עכשיו לכנס, וזה לא קשור להתחדשות העירונית, זה כבר קשור ברמה העל-עירונית, לשאר הדברים שמעסיקים את העיר אילת. אתה נוגע בנקודה ששווה להתייחס אליה עוד דקה ולעצור. ראש העיר מקדם בעזרת משרדי הממשלה, בעזרת השרים, בעזרת התוכניות האסטרטגיות של מדינת ישראל ושלו עצמו, בעזרתנו אנשי המקצוע ובעזרת עוד אנשים וראשי מנהלות וראשי אגפים, המון תוכניות לעידוד התעסוקה, להביא לתעסוקה שהיא לא רק תיירות. בגלל זה מקימים עכשיו פארק של ביוטכנולוגיה מן הים, ועושים עוד הגדלת אזורי התעשייה, ומביאים עוד בעצם פלטפורמות של הייטק ולואו-טק ואגרו-טק ונושא של אקלים ונושא של אגירת אנרגיה. יש עוד המון תוכניות לראש העיר לבוא ולנסות לייצר עוד מקומות עבודה, עוד מקומות תעסוקה, כדי שההגירה לא תהיה אפס, ואז כשההגירה לא אפס, באים גם תושבים, באים גם אנשים. אילת יש לה מאפיינים מאוד ייחודיים, היא הצליחה למשוך אותי מהמרכז, אני גר פה, בזכותכם, כאילתים אנשים חמים, גם לקח לי בדיוק שעה להיקלט ולהפוך אילתי, ויש עוד אנשים שיכירו את המעלות האלה ואת הערכיות הזאת וירצו לעבור לגור פה. יניב, עוד דבר, רגע, סליחה, עוד דבר בהקשר הזה. רוצה לשאול, יש פה גברת? אילת עד שנת 92, למי שזוכר, מנתה כ-25,000 תושבים. כמו שאמרתי, לא היה מערב 6, לא 7 ולא שחמון. היום אילת מונה 60,000 תושבים. לפחות מ-40. לפחות. זאת אומרת שהעיר יודעת לעשות את הקפיצות האלה, וכשאנחנו נחדש אותה, אני מאמין שהקפיצות האלה היא לא רק שיהיו ריאליות, הם גם יהיו ממשיות. זה אפשרי. אני בעצמי לא ידעתי, שבאתי לפה לשנה ונשארתי. רגע, בואו תן עוד הזדמנות לעוד אנשים המיקרופון. אתה הבא בתור. תדברי למיקרופון. כשבניתי את הבית, אז בניתי גם חלק מהאדמה, כמו שזה חלק של מקרקעין, אני לא יודעת איך קוראים לזה. טאבו? זה טאבו של טאבו זה הרישום, זה תעודת זהות שלך. לא, אבל הייתי צריכה לשלם איזה עיוון. כן, חכירה. כן. אז כלומר, זה מתווסף לערך של הדירה, וגם רציתי לשאול אם מפנים אותנו, איפה מפנים אותנו, ומה אנחנו עושים. אני אסביר. כמו שאמרתי, מי שיש לו דירה רשומה על שמו בטאבו, לפי היתר בנייה שיצא X מטרים, מקבל לכל הפחות אותו דבר. פשוט זה יהיה חדש, השווי שלו יהיה יותר גבוה, הבית יהיה חדש. אם יש לך אדמה, שזה נגיד צמוד קרקע, אז מי שיש לו צמוד קרקע, תלוי לפי ההסכם של היזם שהוא יעשה, אם יש יכולת בתכנון גם להחזיר צמוד קרקע, זה מה שיעשה. אם יש מישהו שיש לו צמוד קרקע, שזה לא מקרה טוב עכשיו לבוא ולפתוח את הנושא, כי בתוכניות שלנו אין צמודי קרקע.
אז כרגע זה לא רלוונטי, כי זה מכניס אותי לתשובה שהיא לא רלוונטית. זה יקבל ביטוי בערך של ברור, הדירה שלי. זה הולך לפי יש נושא של ערך. בסוף אם יש בן אדם שהערך של הבית שלו הוא X מיליונים, הוא יקבל לכל הפחות X מיליונים. אף אחד לא נותן מהכיס שלו לטובת התפתחות העיר שום דבר. ההפך, המדינה נכנסת איתכם כשותף ומשלמת על חלק יחסי כדי לבנות פחות, כדי שלא יהיה צפיפות גדולה. אבל כל זה נראה שהכל משמעות לא, יש פה אנשים תדברי למיקרופון. לגבי השכירות, כמו שאמרו מקודם שלא היה. לגבי השכירות, אני בטעון את השאלה. היא שאלה מה עושים בינתיים בזמן שצריכים להרוס ולבנות. מה שעושים בעצם דואגים, ברגע שיסיימו אנשי התכנון את התכנון, הוועדה המקומית תמליץ, יעבור לוועדה המחוזית, נסיים הליך תכנון, יאשרו את התוכנית, אז ינהלו מכרז יזמים. היזמים יהיה להם זכות להשתתף, כמו שאיציק אמר, צריכים להיות קבלנים או יזמים רציניים, עם סיווג, עם כסף, עם יכולות, עם ניסיון, יבחרו את היזם שהוא יהיה זה שבעצם הכי מדהים ועומד בקריטריונים, הוא יקבל את הפרויקט, הוא יצטרך לממש את הפרויקט, להוציא לו היתרים, בזמן הזה הוא יצטרך לדאוג להוציא לכם שכירות, לדאוג לכם למקום מגורים, ואז בזמן הזה המטראז' לא הוא קובע, הוא כבר בשלב של הביצוע והיישום, אוקיי? אנחנו מתכננים. את המטראז' אנחנו קובעים, הוא צריך להחזיר לכל הפחות אותו דבר, ואז אחרי שבונים, חוזרים חזרה. רגע, הוא מחליט בשבילנו לאן אנחנו הולכים לגור, או שאנחנו צריכים לבחור? האמת, על זה אני לא יודע לענות. אפשר לבדוק את זה ונחזיר לכם תשובה. אני לא יודע מה יהיה המנגנון, אולי אתם יודעים. או שמשלמים כסף, אוקיי, משלמים כסף, ובעצם אתם עם הכסף הזה הולכים לרוצים שכירות ברחבי העיר. רגע חברים, ננסה להגיע לכולם שנייה, האזור הזה הוא ערני מדי, תנו רגע לאחרים, יש פה מישהו עם המיקרופון. שלום. חבר'ה, תהיו בשקט בבקשה שנוכל לשמוע. חברים. חלק מהתשובה לשאלה שלי כבר נתת, אבל אני רוצה לחדד את העניין. יש לנו המון חבר'ה פה שחיים בדירות צמודות קרקע. ממה שאני מבין ממך, כל הפרויקט הזה אין אפילו דירת קרקע אחת. זאת אומרת שכבר מראש כל מי שצמוד קרקע, הרעה בתנאים. אתה שם אותו בתוך בניין במקום שיהיה צמוד לקרקע. זה נכון או לא? רגע, אם אתה מדבר באותם טורים על אלה שגרים בקומה שהיא צמודה כביכול לקרקע, זה לא נחשב צמודי קרקע. זה שהם גרים בקומה ראשונה או אפס, זה לא הופך אותם לצמודי קרקע. אני היום מאוד צריך שלא מעריך ולא בניין. נכנס, פותח את הדרך, נכנס הבית. מה שאתה רגע, הפרויקט הזה הולך להרים אותי ואני לא בית בקומה לא בהכרח, לא בהכרח. גם בפרויקטים החדשים הם באים במגע עם הקרקע, הם צומחים מהקרקע. אותו דבר, יהיה דירות גם בקרקע. להגיד לך שיהיה אותו יחס? לא יהיה אותו יחס. אבל במשא ומתן של היזמים ובתהליך של המנהלת שיעבירו אתכם ביחד עם עורך דין, ביחד עם שמיים, ביחד עם המנהלת, בסוף מייצרים תמהיל שנותן מענה חזרה לאותם דיירים שצריכים לחזור. תראו, בסוף בפרויקטים האלה קמים שני סוגים של דירות שיצאו לשוק. יש את הדירות תמורה, שהן הדירות בעצם שצריכות לחזור בגין אלה שנכנסו לפרויקט. צריכים לתת להם את התמורה. ויש את הדירות שהיזם יוצא למחירות שוק חופשי, אוקיי? הדירות תמורה, אתם בעצם במנגנון ביחד עם היזם ומלווים על ידי כל המערך שאתם מקימים את המערך ששומר על האינטרסים שלכם. הרי בסוף איציק אמר, אתם כנציגויות צריכים לקום ולבחור שמאי, עורך דין וכל גורם רלוונטי שישמור על האינטרסים שלכם. כדי שאחר כך שיבואו, תוכלו לנהל את המשא ומתן. שאלה אחת חשובה, יש כאן המון דירות, בין אם זה דירות קרקע ולא קרקע שהן מורחבות. זאת אומרת, בית שהוא פי 2 בגודל, או שלי למשל, וכמו מי שיש לו קומה אחת מעל הקומה האחרונה, איך זה בא לידי ביטוי בנכס אמרת את התשובה בגוף השאלה. מי שיש לו בטאבו, כנראה שכדי לרשום נכס בטאבו, אתה צריך להוציא היתר. אחרי שאתה מקבל היתר, אתה הולך לרשם המקרקעין ורושם את הנכס על שמך לפי המטראז' שעליו קיבלת היתר. רק מה שכתוב. מה שנכנס... יש לי עכשיו בטאבו 110 מטר, אני מקבל 110 חזרה. לכל הפחות. יכול להיות שתקבל 112 או 124. זה תלוי. זה תלוי, יש לזה קריטריונים ומאפיינים. אמרתי, לא כל אחד יקבל את ה-12 מטר, עד 12 מטר.
הוא רצה לשאול לא, שאלה. אם הוא נכנס עם 112, הוא יכול להגיע ל-124. בסדר? חברים, עוד שאלות? רגע, היא הצביעה שם יפה ואז אני אתן לך. בסדר? חברים, אנחנו נעשה עוד באמת 3-4 שאלות, ואת כל שאר השאלות אנחנו נחזור פשוט לגבי מבוגרים. יש איזושהי עדיפות מסוימת? לא שומע אותך בכלל. רציתי ברשותך לשאול לגבי עדיפות למבוגרים. בפארן רוב האוכלוסייה מבוגרת. יש תעדוף או משהו? ככה, לגבי מבוגרים, החוק מדבר באופן מפורש שאנחנו אומרים מבוגר זה מעל גיל 75. ברגע שתוכנית התב"ע תאושר ליתר, יש למבוגרים אפשרות לבחור. לצורך העניין יש מספר אפשרויות. אפשר לקבל שווי הדירה החדשה, אפשר לקבל דירה קטנה יותר ואת ההפרש בכסף, אפשר לבקש לדיור מוגן. כן, נלך על זה. זה אפשרויות שחובה להציע, מה שאני אמרתי. אז זה אומר שאם אני קרקע, זאת אומרת תמונת קרקע, אז... לא דיברתי על קרקע. שמעת מה אמרתי? נראה לי שאת גם בחורה צעירה. אני לא מדברת עליי. אבל יש לי בית במקום שבו גם... הכל בסדר, אני רק אומר. מבוגרים מעל גיל 75, החוק די מסדיר את האפשרויות שעומדות לפניהם, אפילו מחייב את היזם להציע, כמו שאמרתי לך. כסף, לקחת את הדירה שלהם, לתת להם כסף מזומן, לתת להם דירה קטנה, לתת להם את ההפרש בכסף, להעביר אותם לדיור מוגן ולתת להם את ההפרש אם יהיה, זה חובה להציע. לגבי קרקע או לא קרקע, שוב פעם, כשנכנסים לבניין, נכנסים לבניין, נכנסים באותה קומה, יש מעלית, אפשר להגיע לכל מקום. אבל זה לא נכון. יש לי פתרון. אותו מבוגר שלא יוצא לעלות במעלית, ייקח את הכסף, יקנה לו בית. תודה.